יש לי כאן תוכנת וורד, אני פותחת אותה, אין לי כאן סורק, אז כאילו אני יוצרת מסמך לסריקה. בסדר? רק בכאילו. אני קוראת לו עידית הרבה. יש? Okay. כתבתי כאן בלה בלה בלה, נהדר, יופי, מצוין. עכשיו אני רוצה לשמור אותו. עידית עשתה לי קיצורי דרך, הכי נוח לה לשמור על שולחן העבודה, אני לא אוהבת את זה. אני מעדיפה לשמור בתיקיות מסודרות לפי נושא. אם צריך וזה רק לרגע ולהעביר במייל, בסדר. יש הנחות. אבל באופן עקרוני לסדר לפי תיקיות. בואי נגיד שאם זה עסק. שיש לך כל כך הרבה, אז עדיף באמת מסודר. נכון, נכון. אבל אם אני פעם נכון, בסורק... נכון, נכון, נכון. אין בעיה. אז כל פעם נפתחתי גיאה. יש לכם אישור. יש אישור. עכשיו תראו את הקובץ שלי, שימו לב לאדומים, כל מיני... איך הקובץ נראה? כי תכף תראו אותו ב-PDF כמה הוא יפה. Okay. חוץ מזה שהוא בטוח יותר, כי אף אחד לא יכול לשנות לי בו שום דבר. הקובץ שלי כאילו סרוק, ועכשיו אני רוצה לשמור אותו. במקום משמעותי עם שם משמעותי. אז אני נכנסת לקובץ ולשמור בשם. וכאן אני יכולה לבחור איפה אני רוצה לשמור אותו. זה סייר הקבצים. כאן אני רואה את כל התיקיות ואת כל הקבצים שלי. איפה אני רוצה לשמור אותו ובאיזה שם. עידית רצתה בשולחן העבודה כי נוח לה מבחינת העבודה צ'יק צ'יק להגיע לשם. אם אני רוצה לשמור אותו לדוגמה בתיקיית מסמכים, אני יכולה לפתוח כאן תיקייה חדשה? כן. לקרוא לה חשבונות? לפתוח את תיקיית חשבונות? לפתוח תיקייה חדשה? יכולה? בטח. אני אקרא לה עיריית חדרה. בתוך עיריית חדרה אני יכולה לפתוח עוד תיקייה? שנת 2020. פותחת את שנת 2020, תראי כמה תיקיות נכנסתי, אחת בתוך השנייה, אחת בתוך השנייה, בתוך השלישית, בתוך הרביעית, בתוך החמישית. זאת אומרת, בתוך מחשב זה, בתיקיית מסמכים, פתחתי תיקייה שקוראים לה חשבונות, בתוך חשבונות יש לי גם את עיריית חדרה, בתוך עיריית חדרה יש לי את החשבונות לשנת 2020. כאן אני רוצה לשמור את הקובץ שלי, אז רק כאן אני נותנת לו שם משמעותי, אוקיי? הוא לוקח את השורה הראשונה תמיד מכל מכתב, ואני מקליקה על שמור. עידית, שימי לב, כשאני מקליקה על שמור, איזה קובץ אני שומרת? מאיזה סוג? מסוג וורד, וורד דוקיומנט. זה לא PDF. אני שומרת. אוקיי? איפה הקובץ שלי נמצא עכשיו? מסמכים. אני פותחת את צייר הקבצים, הולכת למסמכים. אוקיי? איפה? חשבונות. אני רוצה שתשימו לב לדבר קטנצ'יק. רשום לי ליד באיזה תאריך התיקייה נוצרה. פותחת את חשבונות, לאן עכשיו? לעיריית חדרה. פותחת את עיריית חדרה, מה עכשיו? השנה. את השנה. אני יכולה לפתוח פה תיקייה חדשה? כן. שנת 2019? אני יכולה לפתוח עוד תיקיות? עד אינסוף. לאן אני נכנסת כדי למצוא את הקובץ שלי? ל-20. קלרה, את רואה שזה השתנה? המיקום? כי זה ממויין, נכון, כי זה ממויין. פותחת את 2020, מה נמצא לי כאן? המסמך, מאיזה סוג הוא? מסוג וורד. עכשיו אני פותחת אותו ואני לא רוצה לשלוח אותו במייל כוורד. מה אני רוצה לעשות? לשמור אותו כ? PDF. עוד פעם קובץ, שמור בשם. אני יכולה לשמור אותו באותו מקום, באותו השם. אבל בסיומת שונה. מה הסיומת שאני בוחרת במקום וורד? בסדר? PDF. ועכשיו? שמור.
סוגרת את המסמך. לאן להיכנס? אני רוצה לראות אותו. עוד פעם אותו סיפור. מסמכים, חשבונות, עיריית חדרה, 2019 או 2020? 2020. אני יכולה לפתוח גם 2018? כן. כן. סתם אני מבלבלת לכם את המוח. נכנסת ל-2020, מה יש לי כאן? שני קבצים, גם וורד וגם PDF. את הוורד אני יכולה לשנות? כן. את PDF אני יכולה לשנות? נעול. עכשיו, זה משהו מובנה או שאני צריכה להוריד אותו? מובנה, מובנה בתוך תוכנת וורד. מובנה. תפתחי את תוכנת וורד, תעשי קובץ שמירה בשם. תפתחי את הסוג, את השורה השנייה, יש שם PDF. עכשיו, אני רוצה שתשימו לב למשהו קטנטן. למשקל, כמה הוורד שוקל? 13 קילו. כמה ה-PDF שוקל? אוקיי, עכשיו את וורד ראיתם, תראו איזה חתיך PDF. 247 קילו. אתם זוכרים את האדומים שקבקבו לי? כאן אין כלום. כאן הכל יפה. בגלל זה כי הוא חתי, הוא יפה, הוא יפה, הוא יפה אבל שוקל הרבה יותר. איך אני שולחת עכשיו את הקובץ PDF במייל? נכון, יפה, שולחת עוד פעם לעידית, נתעלל ביום, מקלידה נושא, איך אני מצרף את הקובץ? עתיו. לאן? עוד פעם מסמכים. רגע, מסמכים אחר. מסמכים ו... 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 ומה אני רוצה? את ה-PDF. תחתיך את זה ששוקל יותר. אבל אפשר גם וורד, מה שאת רוצה, אבל אני בדרך כלל לא אשלח מסמך שהוא פתוח, אפילו סיכום שיעור שלי. לא רוצה לשלוח פתוח, כי מישהו יכול לקחת, לעשות לי כל מיני טעויות ושטויות, ולהגיד סיכום שיעור. אז מסמכים חשובים, אני נועל. לוחצת על איזה מהם אני רוצה, האם אני יכולה את שניהם? כן. עדיף את ה-PDF. open או שני קליקים. את רואה את המסמך שלי מצטרף? את רואה את הסוג שלו? את רואה את המשקל שלו? מה נשאר לי? רגע לפני השליחה, אני לא רוצה לשלוח את זה עכשיו, אני רוצה שיחשבו שעבדתי היום עד 12 בלילה, אני יכולה לתזמן את השליחה ולהגיד אל תשלח היום, אני יכולה לבחור תאריך ושעה, אני רוצה שתשלח את זה היום, אבל ב-23-24 אני כבר אהיה במיטה נוחרת, אבל המייל, כל הכבוד, 12 בלילה, איזה מסורה. אני אומרת, השאלה למי זה חשוב, למי שרוצה לעשות רושם. כל מה שעובדים היום מהבית. דרך אגב, הקלטתי סרטון של איך לתזמן מיילים בשביל אלה שעובדים מהבית. היא יוצאת רגע, הולכת, חוזרת מישהו משהו, והוא רוצה שהמיילים יישלחו כאילו הוא עכשיו שולח אותם. אז כן, אפשר בקלות, תזמן שליחה. ואז היום בשעה 23-24, עידית תקבל צפצוף, וואלה, אורלי עוד עובדת. שעה כזאת כל הכבוד. ולא, זהו. עכשיו אני רוצה שאתם תעשו את זה.